נאצים. כן. קריאות של נאצים. מתן, תסביר לי את הדבר הזה. דיברנו על זה קצת. נכון. קריאות של נאצים. כל הזמן אתה רואה גורמים בשמאל. גורמים קיצוניים בשמאל. את יודעת... שמשווים את הימין לנאצים, או נציגים בימין לנאצים. זה מדהים, את יודעת שרונלד רייגן יש לו אמרה מאוד מפורסמת על זה, שהוא אמר שאם הפשיזם יום אחד יחדור לארצות הברית, הוא יחדור על כנפי הליברליזם. וזה מה שאנחנו רואים פה. כנופיות של לובשי חולצות שחורות, פלוגות שחורות, עם דגלים שחורים, אלימים, מתקיפים, ועוצרים שידורים. עכשיו, אני תמיד מדבר על תיבת התהודה, על זה שהשמאל הקיצוני עם התופים שלו מבשל את עצמו, ובאמת אני חושב שבסוף עלול לצאת מפגע שילך וירצח ראש ממשלה או נבחר ציבור, חס ושלום, שדבר כזה יקרה. אבל כשאנחנו כל הזמן מעלימים עין, וזה שדווקא השמאל הישר והציוני הוא מושתק. מתן, יוזמה שלכם נגד... מה, נגד האלימות, נגד... אז זהו, אז אנחנו בטח בעקבות מה שקרה אתמול, שזה ממש הקזוס בלי, הקש האחרון, החלטנו להוציא את כל הסניפים של אם תרצו מהקמפוסים החוצה לרחוב, והקמנו סניפים אזרחיים, הקריאה הזאת התחילה אתמול בלילה, וכבר היום יש לנו מעל ב-20 מוקדים בארץ, אנחנו קוראים לזה שומרי ישראל. אנחנו גם היום, אגב, כבר בחלוקה של בריזנטים, אנשים יתלו שלטים, מרפסות, מתנגדים לאנרכיה, רוצים לשמור על ישראל יהודית ודמוקרטית, שומרי ישראל. אנחנו, אני אומר את זה, אגב, בצער. מה, הגענו ממש למקום הזה? אנחנו הגענו למצב היום. אנרכיה ברחובות? אנחנו הגענו למצב היום, שאם יש הפגנות של שמאל קיצוני, אנחנו רואים אלימות. ומול האלימות הזאת, אנחנו נציב אזרחים עם חולצות לבנות, עם דגל ישראל, שיעמדו ויתריעו, ואם יפגעו, יתעדו.